אוקיי, זה הפרק השני. אז פעם אני משחקת וזה אומר להיות משחק מתח. בגלל שהוא עוד לא הגיב כלום. הוא פשוט מתעלם עם זה. לא, הוא בונה למעלה. אני פשוט זרקתי כל הדברים שלי. ועכשיו פשוט תלכי איפה שבא לך. אני פשוט נמצא לחצוב עץ. בוא נראה אם אני אצא לחצוב עץ. ליטרלי חצבתי עץ. אתה רוצה עץ? קח אותו. קח עץ. אני עסוקה בלחצוב עץ. לא, אני עכשיו משחקת מיינקראפט. אני עכשיו קראפטינג טייבל. יואו. הוא הבין שיש כאלה אפשר לחצוב את העץ הזה? הוא מביא לי עץ. הוא מביא לי עץ. הוא אשכרה הביא לי את העץ. זה ליטרלי יותר טימוורק מ-PvP. לא, הוא לא עושה איתי טימוורק ביצתי שנייה אחרי זה. עדיין. אני עומדת לעשות לי חרב מעץ. ואז להביא לו אותה. הוא מרביץ לי. הוא כמו מי שמשחק כאן הוא מטומטם וזהו, די. אני פשוט רוצה הוא הגעתי לנצח. בקראפטינג טייבל, נכון? אולי. לא בא לי שיקו לי בקראפטינג טייבל. ואני הכין לי פיקקס. לא חרב, פיקקס. ספציפית, לא. יודעים מה אני הכין לי? שבל והוא. אני הכין לי דבר ראשון הו, כי זה הדבר הכי חשוב בכל מיינקראפט. אם אין לך הו, זה סובל שחקן מיינקראפט. שהו. ממש צריך. כן, הוא כותב מה זה אומר? הוא לא אמר כלום. מרגיש שכאילו כתוב לי. כן, כתוב לי. המורה הוא אלים. די, את מצחיקה. אוקיי, עכשיו הגיע הזמן לעשות את ה-PvP. אני אתקוף אותך כמו כצריך. הוא ליטרלי פשוט מרחם עליי. נכון. הוא ככה מסתכל עלי מלמעלה במבט מרחם. נכון. אין לי אוכל. אני חצי לב, אני מתה. לא, זה המשחק מצחיק, עד כמה שהוא לא הגיב לי. לא היה אכפת לו וזה בכל זאת היה מצחיק. נכון. אבל הכי אהבתי את זה שאמר שהביא לי את הדברים שלי. ליטרלי. הכי אהבתי אותו. אבל הם לא ראו אותו. נכון. מי כזה פיפי? מי כזה פיפי? הוא לא התחיל. אנשים פה מאשרים מהר. מה יש? גם כאן יש דברים. נראה לי נלך לאיזה לובי קצת יותר עמוס. לא, אבל יש כמה. יש. מה? יש. לא. אני הולכת ללובי יותר עמוס. אני עוברת לובי. הוא לובי אחד ממש כמעט מלא. וואי, לובי אחד כי הוא כמעט מלא. פשוט מצחיק. זה נורא מצחיק, וואי. וואי, אנחנו כבר 3 דקות בפרק על כאילו, על משהו אחד. תעצרי שנייה. את נמצאת? כן. וואו. על ההתחלה. let's go. לי יש הרבה דברים לזרוק לו. מלא. איך הוא עומד להגיב. מאוד מעניין אותי איך הוא עומד להגיב. 3, 2, 1. לזרוק את כל האינבנטורי שלי. לא כמו what the fuck? נכון, אני שכחתי לזרוק את הכל, סליחה. אני נתראה איזה תרחק. הוא ליטרלי שורף אותי. אני בטוח צפתי את כל הדברים שלי. הוא אשכרה פשוט שורף. מה הוא כתב? Par favor. מה זה אומר? זה אמור, אני חושבת שהוא אמור לכתוב poor, אבל אין לי מושג איך לתרגם.
או בדיוק מה שהוא אמר. את יכולה לומר בערך? לא. אז נראה כאן פשוט. יצטרך שנייה לעצור את הסרטון